שואבת ואותם גלים בים, זאת הרוח ששואבת את כל הסירות כולן. אז מדוע הסירות שלנו מפליגות לכיוונים שונים כל כך? הסירה שלי פנתה למערב ושלך אל המזרח. אלו הם אותם גלים, אך מי שקובע את הדרך, אלו הם המפרשים. את המפרשים אתה מותח, את המפרשים אתה מכוון, את המטרה אתה קובע ואליה מתכוון. שלך פנתה למערב ושלך אל המזרח. הסירה שלך פנתה למערב ושלך אל המזרח. אם נרצה לצאת לדרך יחד, יש לפתוח, יש למתוח מפרשים ולבחור כיוון ברור בלי פחד, לא לסמוך על הגלים. שבת ואותם גלים בים, זאת הרוח ששואבת את כל הסירות כולן. אז מדוע הסירות שלנו מפליגות לכיוונים שונים כל כך? הסירה שלי פנתה למערב ושלי אל המזרח.